אנחנו בעיצומה של מלחמה שהחלה בפוגרום נוראי, שאנחנו אפילו עוד לא יודעים את תוצאותיו, ויש לכך, מעבר לאובדן הקשה לחטופים, יש גם פגיעה נפשית, גם באלה שהיו במקום, וגם בכלל באלה שצופים במה שקרה, אני מאמין שלרוב תושבי ישראל, ואפילו בעולם. מנשה בן יוסף, אתה עובד סוציאלי ופסיכותרפיסט. איך אוכלים את זה? אני יודע שזה סיפור קשה מאוד. ההתייחסות צריכה להיות בהתאם, האם האדם עצמו חווה את האירוע או את האירועים שאנחנו רואים שקורים בתקופה האחרונה, או שמישהו מהמשפחה שלו, או שבעצם הוא חווה פעם בעבר אירוע אולי לא דומה, אבל אירוע שבהחלט היה טראומטי, או שאנשים שבכלל לא חוו אירוע מהסוג הזה. אני הייתי רוצה לסייג את הדברים שלי רק לאנשים שפעם ראשונה נחשפים לאירוע, ועוד אירוע בעוצמה כזאת, עם כל הסיפורים וההתרחשויות, והפחד הנורא וחוסר האונים שאנחנו רואים שקורה היום. עכשיו, גם לגבי אותם אנשים, אותם רעיונות שאני אתן בהמשך, צריך להבין שזה תלוי במה שנקרא, קוראים לזה המבנה הפסיכופתולוגי. כלומר, במבנה האישיות של אותם אנשים, זה תלוי בתפקוד שלהם. דוגמה, אם למשל בן אדם לא היה כל כך מרוצה ממקום העבודה שלו, מהתפקוד שלו, או ששעות הפנאי שלו היו די ריקנים, ובמבנה האישיות שלו, אז הוא בן אדם שגם ככה לחוץ וחרד מכל מיני דברים, אז ברור שאירוע מהסוג הזה יגרום לו לסערת רגשות בהרבה יותר קשה. עכשיו, מה שחשוב, מעבר לכל האפיונים האלה, בעצם צריך להבין שאם אנחנו מודעים למחשבות שמלוות אותנו, ולא רק מחשבות אלא דמיונות, והדבר השלישי זה התחושות, ואז לשאול את עצמנו מה מלבה את האש בתוכנו, מפני שהרי בסופו של דבר אם אנחנו נהיה בעוצמה ונסערים לאורך כל הזמן, ואנחנו בשלב של מלחמה, והמצב הזה יכול להימשך תקופה ארוכה, אז ברור שהמחירים שנשלם מבחינה רגשית, שיבואו לידי ביטוי בחוסר תפקוד לקוי עוד יותר, במצבי רוח משתנים, בקושי לישון ובעיות באכילה, ועוד הרבה הרבה סימפטומים אחרים, אז כדי שלא נגיע למצב הזה, אז מאוד מאוד חשוב שכל בן אדם יחשוב ויהיה פסיכולוג לעצמו, הכוונה שהוא ינסה לזהר מה המחשבות שמגבירות את החוויה הפנימית שלו, והדמיונות שעוברים לו בראש אם יש, ומה התחושות הפיזיות. עכשיו, לגבי כל אחד מהסעיפים, אז יש הרבה שיטות מבחינה פסיכולוגית, איך אתה יכול להשתמש באותן שיטות, כדי להוריד את עוצמת החשיבה, הדמיון, ובעצם התחושות. זה לא אומר שאתה תהיה מנותק מהמציאות. זה דבר אחד. הדבר החשוב הנוסף, כל בן אדם צריך להבין מה מידת היכולת שלו להיחשף לדברים. מפני שהשיטה שאנשים כל חצי שעה וכל שעה אוספים מידע, אם זה מכלי התקשורת ואם זה מאחד לשני, השיטה הזאת, כל בן אדם צריך לבדוק מה זה עושה לו. מפני שאם איסוף המידע וההיחשפות למידע מתוך מחשבה שלא נעים לו שישאלו אותו והוא לא ידע, או שלא נעים לו כשהוא פוגש בן אדם ובמקום לדבר איתו על משהו קורה, אז הוא מדבר איתו פתאום על משהו שמח או על משהו נעים, ואז הוא ירגיש אם זה לא בנוח, מפני שבעצם אנחנו אמורים עכשיו כולנו להיות בלחץ מתמשך, כן? זה כאילו שלא אכפת לנו. ויש פה איזושהי התנגשות בין החשיבה הפסיכולוגית לבין החשיבה הסוציולוגית. אבל מאחר וכל בן אדם צריך לדאוג לבריאות הנפשית שלו, אז מן הראוי להבין עד כמה החשיפה הזאת מעלה את המעורבות המחשבתית שלו, את הדמיונות וגם את התחושות, שבסופו של דבר נותנים את האותות שלהם בתפקוד היומי. ואז אם הוא מבין שבעצם אחרי יום אחד הוא מרגיש בעצם פגיעה בתפקוד, בצורה שהיא מיותרת,
אז הוא צריך ללמוד לשים גבולות, כלומר הוא מבין שהחשיפה הזאת עבורו היא שלילית. וזה לא אומר שלא אכפת לו, זה לא אומר שהוא לא מעורב. זאת אומרת שיכולת ההכלה שלו זה מה שיש, כן? ולמה חשוב? מפני שאז הוא יוכל להמשיך לתפקד אם הוא בעל משפחה, ואם הוא תלמיד, כמו שבזמן האחרון פנו אליי לא מעט תלמידים, שלא מרוכזים, שלא רק לא מרוכזים, אלא מציגים את זה שאין להם טעם בריכוז, מפני שהם עכשיו בלחץ, וחוץ מאשר העניין של המודעות, מידת היכולת שלי לשאת את כמות ההיחשפות, ואיך זה בא לידי ביטוי, מה מעלה את מידת הלחץ והמתח שלי, הדבר החשוב זה מה שנקרא ניהול סיכונים, שזה מה שאני מדבר עם אותם ילדים שפונים אליי. דוגמה, אני שואל את הילד באיזה אזור אתה גר, אז הוא אומר אני גר באזור המרכז. אז אני אומר בוא ננסה לחשוב מה הסיכוי שבעצם המלחמה תתפשט לאזור המרכז. ואז אנחנו יושבים ואני אומר לו בוא נסתכל על מפת ארץ ישראל, ואז ברוב המקרים אנחנו רואים שהמרחק הוא גדול. אני אומר לו אם בעצם החשש שלך שהמכונית שאתה שומע למטה והדפיקה למטה זה בדמיון שלך, זה הנה המחבל מנסה לדפוק אצל השכנים שלך והשלב הבא הוא בא אליך, אז תראה בעצם איך אתה פיתחת בדמיון את המחשבה שבבסיסה הוא טוב. למה? מפני שהיא מעוררת זהירות, אבל אם היא מחמירה ומתפשטת אז היא משתקת אותך. אז בוא תנסה להיזכר באיזה מקום בארץ אתה גר, ותבין שלו באמת המחבלים היו כבר מגיעים לאזור שלך, אז אתה היית יכול להימנע. איך? יש מערכות התראה, יש מערכות התראה של פיקוד העורף, יש מערכות התראה נוספות, ואז הוא יכול להגיד לי, אבל אני לא סומך על זה. אז אני אומר לו, תראה, אם אתה אומר אתה לא סומך, בעצם אתה מוריד מעצמך את הניהול סיכונים, בגלל שכאשר אנחנו מחשבים סיכון מסוים, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד על תחום מסוים שאת זה אני לא לוקח בחשבון, כן צריך לקחת בחשבון. ואז אני אומר לו רק רגע, אתה חושב שחיילי צה"ל, אתה חושב שמשטרת ישראל נכון להיום הם יזניחו אותך? אז הוא אומר לי כן, אבל תראה מה שקרה. אז הוא אומר לו רק רגע, מה קשור בהכרח התהליך הזה הראשוני שנרדמו בשמירה לבין אתה חושב שלמשטרת ישראל ולצבא אין יכולת, אין יכולת טכנולוגית, אין יכולת אנושית, אין מוטיבציה, שזה שני דברים שונים. אז אל תמשוך את החוויה של האירוע של מה שקרה ואת האסון של מה שקרה, ותמשיך עם זה, מפני שבכך אתה בעצם מגדל ומנביט ומעלה את הפחד של עצמך, וברור שאתה לא נותן אמון כבר בשום דבר, אוקיי? אז הוא חושב וחושב, ואני אומר, תשמע, אני לא יודע, ואני אומר לו, אתה יודע מה, בוא נוסיף משתנה נוסף. אנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו יכולים לסמוך לבד על עצמנו, האם שמעת במקרה שיש משחטת אחת אמריקאית ועוד אחת בדרך, והמשחטת הזאת, האם במקרה בדקת איזה ציוד יש עליה? אז רוב הנערים או הבנות שאני מדבר, גם אנשים בוגרים, יכולים להגיד לי, כן, שמעתי, אז מה זה קשור? אז אני אומר, אז מה זה קשור? בוא נבדק את יכולות המשחטת הזאת. בוא נבדוק את התחמושת. בוא נראה ממה היא מורכבת. מפני שבלקיחת סיכונים, אתה צריך לשאול את עצמך, מה יש בסביבה שיכול להוסיף לסיכוי שלי לעומת הסיכון שלי. עכשיו, השלב הבא, אחרי שבעצם אני דוחף אותם כדי לקרוא על המשחטת הזאת, על היכולות שלה ועל המשחטת הנוספת, או שאני עושה איתם ביחד את התהליך הזה, אז הם אומרים, וואו, אני לא ידעתי שעד כדי כך. מתינה, אתה רואה, המשחטת הזאת, גם אם תהיה במרכז הים התיכון, המטוסים שיש עליה, או להעביר אלינו תחמושת שיש בה, אלינו או לסייע לנו, היא מאוד מהירה, מפני שמדובר פה במטוסים שטסים מאוד מהר. אז פתאום
אני רואה את אותה ילדה, את אותו נער, את אותו אדם בוגר, אומרים, את זה לא שמתי לב. אז אני אומר, עכשיו בוא נעשה סיכום. אז יש לנו חיילים, יש לנו ציוד של הצבא שהוא חידש, יש לנו טכנולוגיות חדשות, האם שמעת, האם אתה יודע? ואז, אם הוא לא יודע, אני כן דוחף אותו לדעת, כן? ולאט לאט המידע הזה בעצם הוא מבין שהוא כן יכול לתת סיכוי לעומת המשפטים הקודמים שהוא דיבר. והשלב האחרון, אני בא ואומר לו רק רגע, בוא נאמר שיש לך התראה של 5 דקות. מה הדרך שלך להתמודד? בוא נראה. יש מקלט בבית, יש לך מישהו שאתה יכול לפנות לעזרה, בוא ננסה לראות. נגיד אתה יודע ב5 דקות, מה אתה עושה? ואז בעצם הוא אומר, יש מקלט בבית, אני יכול לפנות לזה, ואני אומר רק רגע, יש מקלט בבית, אתה יכול מהמקלט הזה להסיק מסקנות איך אתה יכול לשפר את יכולת ההישרדות שלך במקלט, בגלל ששמעת שהם גם פרצו את המקלט, כן? בוא ננסה לאור מה שהיה, שההתמודדות שלך, אם תצטרך להתמודד, תהיה משופרת. ואז הוא אומר, אתה יודע מה? באמת זה רעיון, יפה. ואז אני אומר, בוא נעשה סיכום של ניהול הסיכונים. אחד, הסיכוי שצבא ההגנה לישראל, משטרת ישראל, האמריקאים שמנסים לעמוד לצידנו ואכן יעמדו אם צריך, כן? מבחינת טכנולוגית, מבחינת כוח אדם, כל מה שאתה רוצה, זה גבוה מאוד, נכון? והמוטיבציה, תסתכל בעצמך. תסתכל איך חיילים שבאו מחוץ לארץ, שיכלו להיות בארץ, בחול, באו כדי להתגייס, באו כדי כן לתת שכם ולעזור, נכון? יפה. ואז בעצם, אז אנחנו רואים לסיכומו של דבר, ואז אני שואל אותו, לפי דעתך, אחרי שדיברנו על כל הקומפלקס הזה, מה דעתך? האם אתה עדיין חושב שאתה מאוד מפוחד, ויש סיבה להיות מאוד מאוד מפוחד, או שבעצם הדמיון שמדי פעם עולה לך בראש, המחשבות, הזיכרונות, והמחשבות על מה שהיה, אתה בטוח שזה מה שיהיה, כן? אתה בדמיון שלך רואה פריצות גדר, תוקפים אותך כשאתה לא מוכן, נכון? זה הרי בדמיון שלך, בגלל שאתה שמעת הקטעים של מה שהיה, והקטעים האלה בעצם מכעים בתוכך את המחשבות, את הדמיונות, ואת הספק ואת הפחד. יושב וחושב, אומר, עכשיו אני הבנתי. זה אני אומר לו, תראה, אחת הבעיות של כולנו בחיים, שלא תמיד המציאות מנהלת אותנו. מה שמנהלת אותנו זה מצבי הרוח, זה מה שנקרא ביוריתמוס, זה פרדיספוזיציה, או אחרים שאנחנו כל הזמן רוצים לעמוד בציפיות שלנו. אז הנה, אני לא אומר שאתה לא תתייחס ולא תנסה לסייע אם אתה יכול במצב הזה לאחרים, אבל לפחות שזה לא יפגע בעצמך מבחינת הבריאות הנפשית שלך, אוקיי? ואז בעצם כדי שזה לא יפגע בבריאות הנפשית שלך, אז במקום להיות מושפע ממחשבות שמשתלטות עליך, או מחשבות שמעסיקות אותך, ודמיונות שמשתלטות ומעסיקות, תנסה בעצם לחשוב מה המחשבה הרצויה. דוגמה, אם למשל אני לרגע עוצם עיניים או חושב, ורצות לי במחשבות כל מיני תמונות וכל מיני אנשים שדיברו, שהלולים היו להיחטף, או אנשים שמתארים חוויות לא נעימות עד שחילצו אותם, ואז באותו רגע שאתה רואה שהמחשבות האלה עולות, אל תמשיך לפתח את התסריט. למה? בגלל שאתה יודע שמידת ההכלה שלך היא לא טובה. איך אתה יודע? מפני שאתמול לא ישנת בלילה, או שאתמול היית עצבני ולא הבנת למה, אבל כשניתחת את עצמך הבנת שאתמול היית כמו חפרפרת, אספת כל מיני ידיעות, מה הוא אמר, מה זה אמר, ונכנסת לפרטי פרטים, מה בדיוק קרה, כן? ומה התוצאה של זה? התוצאה שאחר כך הרגשת לא טוב, עזרת לעצמך? לא. עזרת לאחרים? לא. אז מה יצא מזה? אתה בעצם קרסמת באיתנות ובבריאות הנפשית שלך. הבריאות הנפשית אז אני אשאל אותך שאלה. כי מהנקודה הזאת המסלול מאוד ברור, ואתה אומר שאנחנו צריכים לאבד, לנהל סיכונים, וזה רעיון מאוד מעניין, ואני חושב שיכול לעזור לכל אחד מאיתנו. אני חושב מה זה יעשה לי, אז אני חושב שזה כן יעזור לי. אבל השאלה כזאת, שבעצם אנחנו מכירים את התהליך, אז אתה הצלחת לעשות את מה שאמרת, ואופס, שוב,
ידיעה בטוויטר, ידיעה בוואטסאפ, ועוד איזה סיפור, ופתאום מספר החללים עולה, והמספרים בלתי נתפסים, ואתה שומע מה קרה שם, ומתחיל לדבר בפרוטרוט, כי כל הזמן הרשת גואשת. מה אני עושה בנקודה הזאת? איך אני מגיע לזה שאני הצלחתי לעשות את מה שאתה ממליץ, אבל כל פעם זה חוזר, זאת התריית הכאב נקרא לזה, התריית כן. הטראומה. כן, אז כל הסיפורים האלה, אם אתה יושב וחושב עם עצמך, אתה מבין שמדובר על מה שהיה, ובעצם חשיפה של מה שהיה. אז אתה נחשף במינון הרצוי לך מתוך מודעות עצמית, ומיד אתה מנווט את המחשבות שלך, איך אתה מכריח את עצמך, כן? או על ידי השכה שאתה מסיח את עצמך, ואז בתקופה הזאת כן לנהל מה שנקרא שגרה, עם של יצירתיות ואומנות ופעילות גופנית וללמוד משהו, אפילו שהתפוקות יהיו 20%, אבל עדיף 20% מ-0%. ועוד הרבה דברים, לשפר את התקשורת, לנהל אורח חיים שגרתי למרות כל הקושי, כן? זה דבר אחד. הדבר האחר... אני רק אוסיף, מהידע שלי, זה לא רק אורח חיים שגרתי, אלא אפילו לכתוב לנו, בשעה הזאת אנחנו עושים ככה, בעצם להכריח את עצמנו לעשות את אותו סדר יום שאתה מדבר, כי סדר יום תמיד עושה סדר בראש. כן. עכשיו, אז אנשים יכולים להגיד לי, אבל איך באירוע כל כך קשה, איך אני יכול לצחוק, איך אני יכול לשמוח? אז אני מזכיר להם שבמלחמות ישראל הביאו להקות צבאיות לחיילים בחזית, כאשר בעצם החיילים לפני כמה שעות, ואני בעצמי הייתי ביום כיפור, במלחמת יום כיפור הייתי בתעלה, אז איך באותו יום אתה ראית מול העיניים שלך גוויות והחברים שלך פצועים, ואחרי כמה שעות אתה עומד מול להקה צבאית ומצחיקים אותך ואתה שר איתם שירה בציבור. זאת אומרת שזה אפשרי, אנחנו לא צריכים להיות מין איזה יצור שלא שולט במחשבות, בהרגשות ובתחושות, מפני שזה לא אומר שבזה אני מביע יותר אכפתיות, ממש לא, כן? עכשיו, אני רוצה להמשיך את מה שרציתי להתייחס קודם, זאת אומרת שכל האינפורמציה שאני מקבל היא למעשה על מה שהיה, וכל הזמן חושפים עוד דברים, ואז אני מסייג את זה, ואז כל פעם אני צריך להחזיר את עצמי חוץ מהשכות, וחוץ משגרת חיים, אני צריך לשאול את עצמי רק רגע, מה קורה עכשיו? בוא נבדוק מה קורה עכשיו. אז אני יודע שהם עושים פעולות מסוימות, ומה התכנון לעוד? ואז אני רואה את התכנון, וזה מחזיר אותי לאיזשהו איזון של ביטחון, ואז אני שואל רק רגע, ומה התוכנית לעתיד? אז גם אם התוכנית לעתיד ידועה או לא ידועה, אבל אני שומע מה אנשים מנסים להשפיע על הממשלה, כן? מה לעשות בעתיד? וחוץ מזה שמין הראוי לחשוב לא רק על העתיד של המדינה, אלא לחשוב בעצם גם על העתיד שלנו. למה? מפני שזאת הזדמנות גם לעשות חשבון נפש עם עצמנו, כן? מפני שאם אני בא ואומר רק רגע, המלחמה תיגמר עוד חודש, חודשיים, אז אני אעשה מקצה שיפורים, ואז מה יוצא מהדבר הזה? שזה סוג של השכה, אבל השכה יעילה. בגלל שאני חי את הדמיון שתיגמר המלחמה, אז אני אסע, אני אשתלב בלימודים, אני אעמיק את המקצועיות שלי, ואז אני יכול בינתיים לעשות את השלבים האלה דרך יוטיוב, או דרך חברים שלי, קולגות, בשלב... בתוך התהליך הזה של המלחמה, כלומר הציפייה למשהו נעים כשהמלחמה תיגמר, ולא רק להתעסק עם מה שהיה, מפני שזה באמת נורא, כן? אני בעצמי סייקתי את עצמי עם כל הידע המקצועי שלי, זה לא קשור, מפני שאני הרגשתי שמבנה המוח שלי הוא כזה, שבאותו רגע שאני נחשף לכזאת כמות של אומללות, כמות של חוסר אונים, מין התנהגות כל כך בזויה שהתנהגו כלפי אדם, הרגשתי שאני פשוט לא מסוגל לעשות את זה, אוקיי? אז ניסיתי את כל השיטות שאני מכיר, מבחינה פסיכולוגית ראיתי שזה לא מרגיע אותי, אז נכון, תמיד אפשר לקחת כדור, אבל הכדור זה בעצם המפלט הלא חיובי, בגלל שזה שלקחת כדור זה לא אומר שהמחשבות ייעלמו למחרת בבוקר, אז מה עשית בדבר הזה? אתה צריך להיות בשלום עם המערכת שלך, כן? ואז קיבלתי החלטה, אני מצמצם. עכשיו, זה לא עובר כל כך בקלות, בגלל ש...
כל בן אדם שאני פוגע ואמרתי, תשמע, תסלח לי. אני את ספיגת ההחשפות שלי למה שהיה, היום כבר קיבלתי את המנה שלי, אל תוסיף לי. אז אמרו לי, מה לא אכפת לך? אמרתי, למה אתה מדבר בצורה כזאת? אני את האכפתיות שלי מבטא בצורה כזאת. מקובל עליך בסדר, לא מקובל זה גם בסדר, אוקיי? אל תחליט בשבילי איך אני צריך לקונן ואיך אני צריך לבטא את האכפתיות שלי. בסדר? מאוד קשה להציב גבולות, ואני רוצה לומר לך שדווקא ילדים מאוד מצליחים בדבר הזה, באמת הצליחו. ילדה אחת מספרת לי, אני אמרתי לחברות, לאחת החברות שכל הזמן רק מספרת שנפגשנו, אני מבקשת ממך, נדבר 15 דקות, אחרי זה אנחנו חוזרים לשגרה. אז הילדה השנייה אומרת לה, תגידי, מה נהיית? היא מאף למעלה? מה את שמאלנית? מה לא אכפת לך? מה קורה? מה זה? היא אמרה, מה זה קשור? אני לא יכולה. ואז היא אמרה, תפסיקי, מה זה יהיה לו חולה, מה את ילדה קטנה? אז היא אומרת, למה את מזלזלת? זה לא קשור בילדה קטנה, אני מרגישה, למה את לא מכבדת את הרגשות שלי? אז היא אמרה, איזה הרגשות? את מתבחיינת, את משחקת את הרגישה, משחקת את העדינה. את אומרת, רגע, תירגעי, אני לא משחקת, אני משתפת אותך בפתיחות, ואת מזלזלת בפתיחות, את חברה שלי, למה לשקר? למה יש לי אינטרס לשקר לך? אני אומרת לך. בעקבות הדברים האלה, אני כבר שני לילות בקושי ישנה, אני לא הולכת לשירותים לבד בגלל שאני מפחדת כל הזמן, אז למה שאני אשקר לך? כן? למה את מתנהגת בצורה כזאת? ופתאום החברה היא השתתקה ואמרה, אוקיי, אז אני מתנצלת, אז סליחה. אחרי שהיא התעקשה, תסלחי לי, אני משתפת אותך בהרגשות שלי, אל תזלזלי בהם, זה גבול היכולת שלי, אוקיי? זאת אומרת... אתה אומר שבעצם צריך פה גם לנהל את הדמיון שלנו, גם לנהל את הסיכונים, וגם, אתה יודע מה, להגיד, אני אחשף כל פעם במנה שהגוף שלי מסוגל לשאת. אתה יודע מה, אני חושב על אנלוגיה, זה כאילו אני רץ ריצה ארוכה, שאני לא יכול לרוץ את הריצה הארוכה, אני יכול לרוץ רק 100 מטר, 200 מטר, אני לא אכריח את עצמי, אני ארוץ כל יום את אותה כמות, כי זה אני מסוגל, וזה בעצם מה שקורה גם בנפש, אם הבנתי אותך נכון. נכון מאוד. אם כבר נכנסת לאנלוגיה, אני בזמנו הייתי ספורטאי, התעסקתי בספורט תחרותי אצל קושניר, אני לא יודע, זה משהו היסטורי, והתעסקתי בהפועל תל אביב, שם באתלטיקה, ואני זוכר שכל פעם הוא היה לא מרוצה, ואז אמרתי לו, תשמע, אבל אני עשיתי את המקסימום, אז הוא אמר לי, לא, אבל אתה יכולת יותר. אמרתי לו, אבל זה מה שאתה חושב, אבל מה שאני הרגשתי, ולמדתי בעצם לעמוד על המילה הזאת, אבל באמת השתדלתי, למרות שמבחוץ זה לא נראה, ולמרות שלא עמדתי בציפיות של אחרים, לא משנה, בסוף כן זכיתי, יש לי מקום ראשון בארץ, במקצים שהתעסקתי, אוקיי, אז זה בהחלט נכון, עכשיו זה לא רק נכון במקרה הזה שאנחנו בשלב של מלחמה, וזה תוקף אותנו, וזה גורם להרגשות קשות מאוד, זה נכון לכל תחומי החיים, זה מה שנקרא פיתוח הייחודיות, מפני שהביטחון שלנו מורכב משני חלקים, הביטחון העצמי במה שאחרים נתנו לי הערכה והכרה ואני תלוי בזה, והביטחון העצמי שלי במה שאני מכיר את עצמי ומייצג את עצמי, למרות שאחרים לא מבינים, לא מסכימים ולא מקבלים, אבל זה לא פוגע באחרים, אבל זאת הייחודיות שלי. השילוב בין הביטחון העצמי במה שאחרים נתנו לי ואני סומך עליהם, אלה המניות החברתיות, פלוס השילוב של הביטחון העצמי בעצמי, זה בעצם הדבר היפה שאני למדתי ואני עדיין ממשיך ללמוד לעשות אותו, ואני מלמד את האחרים, מפני שהביטחון הזה, העצמי בעצמי, זה בעצם הבסיס לממציא, למדען, ליוזם, ליוצר, לבן אדם שעשה את התפניות החברתיות, כן? כלומר, הבסיס הזה שבן אדם נחוש בדעתו, בלי לפגוע באחרים, כן? להועיל לאחרים, מתוך האינטרס הזה, הולך עם הייחודיות שלו, כאשר אין הסכמה חברתית, אין אפילו צוחקים עליו, אם נסתכל בהיסטוריה, אנשים שצחקו עליהם, על גילויים במדע, כל מיני גילויים של יבשות, מה שלא יהיה, כן? אז אחרי כמה זמן אמרו, וואו, הבן אדם עשה דבר גדול, בעצם, אוקיי, אז זה הייחודיות הזאת, וזה חשוב לפתח אצל ילדים כבר מגיל צעיר, וגם אצל אנשים בגיל יותר מאוחר, אני רואה שהיא חסרה, אין את הייחודיות, הם כל הזמן תלויים שמה יגידו אחרים. עכשיו, איך זה מתחבר למלחמה? אני יושב מול אישה מכובדת, שיש לה תפקיד מכובד, והיא בתפקיד מאוד מאוד אחראי, ואז אני אומר לה, מה עשיתם בישיבת צוות? היא אומרת, אל תשאל, כל הישיבת צוות, היא אומרת, אני עשיתי קתרזיס, נתתי לכל אחד מהעובדים לבטא
מה שהוא חושב, מה שהוא מרגיש. ואז שאלתי רק רגע, בשביל זה הם באים לעבודה? אז היא אומרת לי, לא, אבל אצלנו אין שירותים חברתיים, וזה מקום עבודה, ואני חושבת שזה טוב. אמרתי, למה את חושבת שזה טוב? למה את לא חושבת שזה עניין פרטי של כל אחד, לעשות את הערכה שלו? הוא בא לשעת עבודה, נכון? אז למה להרבב בין הדברים? אז היא אומרת, לא, עברו דברים קשים, וזה אמרתי לה, תראי, זכותך לעשות את מה שאת רוצה. אם את שואלת אותי, מהתחום הפסיכולוגי, זה העולם הפרטי, זה מעבר לעולם העבודה. השיטה הזאת שפתאום נהיים over protecting, over מתחשבים והבנה, ונותנים אוזן קשבת יותר מדי, ויותר מדי התחפרות, במקום שלא צריך, לפעמים זה חלק מחוסר הגבולות, של מה שנקרא ניהול ארגונים במדינת ישראל, כן? כן? אפילו למשל, דוגמה, אם בן אדם סיים את העבודה, והוא לא הגיב ל-SMS ששלחו לו לוואטסאפ, אז למחרת אומרים לו, תשמע, אבל אומר, אבל אני עזבתי את העבודה, הוא אומר, מה זה רלוונטי? אז שלחתי לך שתדע למחר. הוא אומר, אבל היום אני כבר לא עובד. אין דבר כזה. זה חוסר הגבולות, וחוסר הגבולות הזה, הוא לא מועיל להתמודדות במצבי לחץ. ואני רוצה עוד דבר להזכיר. אני עיינתי הרבה מאוד באיך התמודדו פרטיזנים וניצולי שואה, באמת בדברים נוראים ואיומים, אוקיי? וגיליתי דבר מעניין, שגם הם, עם כל הזוועות שהם עברו ועם כאבי הלב, בערב ישבו סביב המדורה, או שרו, או עשו אופרטה, או לימדו אחד את השני, למשל בגטו, לימדו, אם זה מורה למתמטיקה, לימד מי שרצה מתמטיקה או עברית, היו שיעורים והיו חוגים, בתת תנאים, כן? עכשיו, אם זה ככה, ואנשים האלה כן הגיעו אלינו, מעטים מניצולי השואה עברו טיפולים פסיכולוגיים. הם לא איבדו מה שנקרא כתנאי הכרחי את הפוסט-טראומה. הם עברו טראומות קשות מאוד, לא איבדו את זה, השתלבו בחיים, אוקיי? עכשיו, כל מה שאני אמרתי עד עכשיו, סייקתי את זה, זה לא בהכרח יתאים לבן אדם שהוא חווה את זה בתקופה הזאת, או שקרוב משפחה שלו חווה, או שהוא נפגע בעבר. פה אני למדתי לפחות איזה 10 גישות בטיפולים בפוסט-טראומה. למה 10 גישות? למה בפסיכולוגיה יש כל כך הרבה גישות? בגלל שאם זה היה מדע, אז לא היו כל כך הרבה גישות, כן? זאת אומרת, בסופו של דבר הייתה דרך אחת, בסופו של דבר, אבל לא יודעים. או לחלופין, שזה כן מדע, והכרה בגרדנר שיש הרבה אישויות, יש הרבה אינטליגנציות, וכל אחד מבין את הדרך שלו. אתה חנוך לנער על פי דרכו, זה אפילו כתוב אצלנו, במקורות. כן. לא, אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה בעצם שכשבן אדם מתאר את הדיכאון, את העצב, את החרדה, או את התחושות השליליות, אין דרך לדעת באיזשהו מכשיר אובייקטיבי, האם באמת המילים שבהם הוא משתמש מבטאות באמת הרגשה שלו, ואני יכול לומר שמתוך ניסיון, אני מתחיל עם בן אדם שהוא אומר לי, תשמע אני מדוכא, תשמע אני שבור, בסוף מסתבר שהוא בכלל לא מדוכא ושבור, אלא בעצם יש לו אכזבה בכלל, ויש הבדל בין שבור לבין מאוכזב מבחינת תוכנית. עכשיו, למה זה קורה? מפני שבוא נחשוב, סופר חושב עשרות פעמים איך לשים את המילה במשפט, איך לשים את המילה בקטע. הבן אדם הרגיל משתמש חופשי באיזה מילים שבא לו. כן? הוא לא יושב ואומר, רק רגע, האם באמת אני עכשיו מדוכא, או שאני עכשיו יותר כועס, או שעכשיו אני מרגיש הרגשה שאפילו לא יכול לתאר אותה במילים, אבל מדביק עליה את התווית של מדוכא. כן? הוא לא יושב וטועה בצורה כזאת, אלא אם כן, הוא בא לשיחות בארבע עיניים, ואני כן דורש ממנו לראות האם המילה שהוא משתמש בה, יש לה כיסוי. האם היא באמת זו המילה המתאימה לתאר את החוויה הפנימית, אוקיי? ואז באופן אוטומטי, עד שאתה מבין למה בן אדם מתכוון, ואם אתה מפעיל עליו מיד שיטה, אז זה לא רלוונטי. וזאת באמת בעיה. כלומר, לכן אני, כשאני מדבר חוסר המדעיות בפסיכולוגיה, אני מדבר על זה שאתה לא יכול לאמת בעצם האם, מה מידת הכאב, איזה סוג של כאב, מה הסיבה והרקע של הכאב. מפני שדוגמה, היום, לפני השיחה היום, מגיעה אליי מישהי אומרת לי, את יודע, אני לא יודעת מה, אני היום מאוד מאוד מדוכא. ואני אומר לה, יש לך השערות? אז היא אומרת לי, כן, בגלל המצב.
ואני אומר לה, לא משנה, לא אכנס עכשיו לכל הפרטים, הייתה שיחה. בסוף השיחה מה היא אומרת לי? תראה, אני קצת מאוכזבת ממך. אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת, תשמע, אתה עכשיו יצאת, לפני המלחמה, יצאת לאיזה כמה ימים לפגוש את הבן שלך בחוץ לארץ, ולא השארת לי טלפון, וניסיתי לתפוס אותך. נכון, אמרת לי שאתה יוצא, אבל ציפיתי שתענה לי, ואני מרגישה כעס, והכעס הזה הוביל לי להרגשה שאני יותר לא רוצה לראות אותך. בסוף אמרתי שאני זכרתי את הדברים הטובים, ולכן אני בכל אופן באתי היום לפגישה, ואני מרגישה מין הרגשה של עצב, למה עשית לי את הדבר הזה, אוקיי? אז הנה דוגמה של עצב, שאתה יכול להדביק אותו להווה, אבל בעצם העצב הזה מורכב על משהו שהיה בעבר, או שיכול להיות גם וגם, ואין לך מסורה, אין לך דרך מבחינה פסיכולוגית לדעת, מה אחוז החרדה והעצב שהבן אדם בבסיסו הוא חרד, מה החרדה, עד כמה החרדה הזאת קשורה לזה שהבן אדם עצמו, לא רק שהוא חרד, גם אין לו מניות שהוא מרגיש שיש לו דרך איך להתמודד עם חרדה. דוגמה, קצינים בצבא. קצינים בצבא באותו רגע שהם נפצעים, ובפציעות קשות, אני בעצמי נכה צהל, הייתי בבית הלוחם, אתה רואה אנשים בלי ידיים, בלי רגליים, הולכים על כיסא גל, עם כיסא גלגלים, ואתה רואה שהם חזרו לתפקוד, כל עוד הצבא הסכים לקבל אותם, אפילו שהם היו פוסט טראומה וכל מה שאתה רוצה. ואז ישבתי, דיברתי איתם, אמרתי לו, תגיד לי, הרי כל כך פצעו אותך, איך עשית את הדבר הזה? הוא אומר, מה הבעיה? מה זה קשור? זאת אומרת, פתאום נפל לי הסימון והבנתי שזה לא הכל המציאות. הבעיה היא בעצם עד כמה יש לך חוויה שבעצם אתה שווה, ויש לך מה לתרום, למרות שאתה מפורק מהמציאות, ולמרות שנפגעת מהמציאות, ויכול להיות שאתה חרד. אבל אם בן אדם שהוא רק חרד, ואין לו ניסיון חיים של הצלחות, ואין לו בעצם איזה מטרה, אז ברור שהחרדה הזאת הולכת ומתנפחת, מתנפחת, מתנפחת, הוא בא לטיפול פסיכולוגי, הוא בא לטיפול אחר, ואתה חסר אונים איתו. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לדבר הזה, בסוגריים, הטענות לפעמים של הקהל הרחב, הנה לא עזרו לזה ולא עזרו לזה, אני אומר, חבר'ה, אל תאשימו סתם. אתם צריכים להבין שיש גם מגבלות למי אפשר לעזור, מתי אפשר לעזור, זה לא... אי אפשר לעזור לכל אחד, ואני עכשיו לא רוצה להיכנס לפירוט, שזה עלול ליצור היפגעות בין אנשים. כי יגידו, מה, אתה חושב שאני פסיכי, מה אני חרדתי, מה אני זה? כן, יש אנשים שהמבנה שלהם דיכאוני, יש אנשים שהמבנה שלהם הוא חרדתי, והשילוב הזה של המבנה באישיות, סגנון חיים ואורח חיים והעתיד, עם סגנון החיים בינוני ואורח, והעתיד שלך הבעייתי, באותו רגע שיש לך אירוע של טראומה, אתה נזרק לגמרי, אתה נגמר לגמרי, ואז אתה אומר, הכל בגלל הטראומה, וזה לא בגלל הטראומה, אוקיי? מנשה בן יוסף, אנחנו נסתפק בדברים האלה, וזה מקום לעוד שיחות, לעוד מינונים, איך מטפלים באלה שממש נפגעים, אנחנו נקדיש לזה שיחה מיוחדת. אני חושב שנתת הרבה כלים, בעצם לכלל האזרחים, שיבינו שצריך לנהל את הסיפור הזה, לנהל את הדמיון, ולמנן את הצפייה ואת האינפורמציה. וזאת... עוד משפט. אני רוצה עוד משפט. אני קורא לזה מנהיגות אישית. אם אתה לא יכול לנהל את הרגשות שלך, את המחשבות שלך, את ההתנהגות שלך, לנהל אותם. למה? כדי לשמור על יכולת שתוכל להיות אפקטיבי לעצמך ולאחרים. כן? ואני חוזר לאותו אתלט שיוציא את הנשמה שלו וירוץ, בגלל שהמאמן שלו אומר, תרוץ, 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 ובסוף הוא יגמור את החיים שלו. אז מה יצא? אוקיי. מנשה בן יוסף, עובד סוציאלי ופסיכותרפיסט. תודה רבה לך. תודה.